ויהי איש אחד מן הרמתיים סופים מהר אפרים ושמו אלקנה בן ירוחם בן אליהו בן תוחו בן סוף אפרתי ולו שתי נשים שם אחת חנה ושם השנית פנינה ויהי לפנינה ילדים ולחנה אין ילדים ועלה האיש ההוא מעירו מימים ימימה להשתחוות ולזבוח לאדוני סבאות בשילו ושם שני בני עירי חופני ופי נחס כהנים לאדוני ויהי היום ויסבח אלקנה ונתן לפנינה אשתו ולכל בניה ובנותיה מנות ולחנה יתן מנה אחת אפיים כי את חנה אהב ואדוני סגר את רחמה ויחי עשת שרתה גם כעס בעבור הרעימה כי סגר אדוני בעד רחמה וכן יעשה שנה בשנה בדי עלותה בבית אדוני כן תחייסנה ותבכה ולא תאכל ויאמר לה אלקנה אישה חנה למה תבכי ולמה לא תאכלי ולמה ירע לבבך הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים ותקום חנה אחרי אוכלה בשילו ואחרי שתו ואלי הכהן יושב על הכסא על מזוזת היכל אדוני והיא מרת נפש ותתפלל על אדוני ובחוץ יבכה ותדור נדר ותאמר אדוני צבאות אמראות ראה בעוני אמתך וסחרתני ולא תשכח את אמתך ונתת לאמתך זרע אנשים ונתתיב לאדוני כל ימי חייו ומורה לא יעלה על ראשו והיה כי הרבית להתפלל לפני אדוני ועלי שומר את פיה וחנה היא מדברת על לבה רק שפתיה נעות וקולה לא ישמע ויחשבה עירי לשקורה ויאמר אליה עירי עד מתי תשתקרין הסירי את ינך מעלי ותען חנה ותאמר לא אדוני אשק שטרוח אנוכי ויין ושיכר לא שתיתי ואשפוך את נפשי לפני אדוני אל תתן את אמתך לפני בת בליעל כי מרוב שיחי וכחסי דברתי עד הנה ויען עירי ויאמר לכי לשלום ואלוהי ישראל יתן את שאלתך אשר שאלת מעמו ותאמר תמסה שפחתך חן בעיניך ותלך אישה לדרכה ותאכל ופניה לא היו לה עוד
וישכימו בבוקר, וישתחוו לפני אדוני, וישובו ויבואו אל ביתם הרמתה, וידע אל קנה את חנה אשתו, ויזכריה אדוני, ויהי לתקופות הימים, ותר חנה ותלד בן, ותקרא את שמו שמואל, כי מאדוני שלתי, ויעל האיש אל קנה בכל ביתו לסבוח לאדוני את זבח הימים ואת נדרו, וחנה לא עלת כי אמרה לאישה עד גמל הנער, והביא אותי ונראה את פני אדוני, וישב שם עד עולם. ויאמר לה אלקנה אישה, עשי הטוב בעינייך, שבי עד גומלך אותו, אך יקים אדוני את דברו, ותשב אישה ותנק את בינה עד גומלך אותו, ותעליהו עמה כאשר גמלתו בפרים שלושה ואיפה אחד קמח ונבל יין, ותביאהו בית אדוני שלו, והנער נער, וישחטו את הפר, ויביאו את הנער אל עלי, ותאמר בי אדוני, חי נפשך אדוני, אני האישה הנוסבת עמך בזה, להתפלל אל אדוני, אל הנער הזה התפללתי, ויתן אדוני לי את שאלתי, אשר שאלתי מעמו, וגם אנוכי השאלתיהו לאדוני כל הימים, אשר היה הוא שאול לאדוני, וישתחו שם לאדוני, ותתפלל חנה ותאמר, עלס לבי באדוני, רמה קרני באדוני, רחפי על אויבי, כי שמחתי בשועתך, אין קדוש כאדוני כי אין בלתך, ואין סור כאלוהינו, אל תרבו תדברו, גבוה גבוה, יסיעתך מפיכם, כי אל דעות אדוני, ולא נתקנו עלילות, קשת גבורים חתים, ונכשלים עזרו חיל, סבעים בלחם נזכרו, ורעבים חדלו, עד עקרה ירד השבעה, ורבת בנים אומללה, אדוני ממית ומחיה, מוריש שאול ויעל, אדוני מוריש ומעשיר, משפיל אף מרומם, מקים מעפר דל, מאשפות ירים אביון, להושיב עם נדיבים, וכסה כבוד ינחילם, כי לאדוני מסוק ארס, וישת עליהם תבל, רגלי חסידיו ישמור, ורשעים בחושך ידמו. כי לא בכוח יגבר איש, אדוני יחטו מריבב, עליו בשמיים ירעים, אדוני ידין אפסי ארס, ויתן עוד למלכו, וירם קרן משיחו, גואלנו, אדוני סבאות שמו, קדוש ישראל.